יכלתי לצלם לכם סרטון בבית, שבו אין רוח והשיער לא מתנפף, אבל ככה זה, ההורות של כולנו, ובטח שלי, היא לא סטרילית, היא אותנטית, יש רוחות, יש סופות, ויש גם שמש נעימה שמלטפת. אני מאמינה, ולביתי ולמאות משפחות שכבר ליוויתי, מצאתי את השביל ואת הדרך כדי להפוך את הרוח לנעימה ומלטפת. שמי ליאת רוקח זמרוני, מפתחת גישת בשביל ההורות, בית הספר להורות מודעת בישראל. אם הגעתם לכאן, כנראה שגם אתם הורים. הורים שרוצים לחזור מהעבודה בסוף יום ולקבל ילדים שמחים, מאושרים. הורים שנמאס להם לשמוע מריבות בין ילדים, נמאס להם לבקש כל דבר פעמיים, או בכלל להפסיק להתחנן אליהם לכל דבר 10 פעמים. בוודאי גם אתם רוצים להצליח להעניק להם כישורי חיים, איך להצליח להתמודד עם חברים, דחיית סיפוקים, עם כישלונות ובכלל בחיים. אולי גם אתכם מעסיקה השאלה איך לשפר להם את הביטחון העצמי ואת התפיסה שלהם את עצמם, ואיך לייצר יחסים טובים במשפחה כך שבגיל ההתבגרות כולכם תהיו מוכנים להתמודד עם מה שבא. אם הגעתם לכאן, כנראה שגם אתם מחפשים דרכי התמודדות עם התפרצויות זעם של הילדים שלכם, עם בעיות השינה, מה לעשות ואיך להגיב כשהם רבים, מה לעשות כדי שיכינו שיעורי בית, יהיו עצמאיים, אחראים יותר, ואיך להגיד משהו פעם אחת כדי שהם יקשיבו. בהורות של כולנו יש רוחות, יש שערות, יש זמן רגוע, ולכולנו יש לימונים. החוכמה היא להוציא מהם לימונדה. את הגישה הפרקטית שנותנת דרכי התמודדות פיתחתי בהתבסס על פסיכולוגיה חיובית, פסיכולוגיה הומניסטית ובעיקר על יותר מ-2,000 שעות הדרכה פרטנית להורים, קורסים להורים, סדנאות אינטרנטיות, הרצאות שלי ועוד. באתר בוודאי תמצאו מענה לצרכים שלכם. סרטונים, הדרכות, מאמרים ובלוגים בחינם. בלחיצה על אייקון המתנה כאן בצד, המדריך יחכה לכם כבר במייל. בתוכנית הרדיו שלי אורי דרך שמשודרת ברדיו מהות החיים עם שירה פליקס. תוכנית בה תמצאו מענה ואפשר גם לשאול שאלות בשידור. באתר גם תמצאו דרכים לקבל וללמוד את קורסי האונליין שלי להורים עסוקים. איך להצטרף לתוכנית ההכשרה שלי, המנטורים, ואיך להגיע להדרכה פרטנית. ועכשיו, כדי להתחיל או בעצם להמשיך את סלילת שביל ההורות שלכם, עם קצת יותר הכוונה ומודעות, אני מזמינה אותך ואותך, אמא ואבא, להצטרף לעשרות אלפי הורים שמקבלים מדי שבוע את המדריך לגידול ילדים מאושרים אליהם למייל בלחיצה על אייקון המתנה שנמצא כאן לצידי. תודה שהייתם איתי ואני מחכה לכם במדריך. כאן ליאת רוקח זמרוני בשביל ההורות שלכם.